ערב טוב לעופר שלח, יש עתיד. ערב טוב. ערב טוב לחבר הכנסת איתן כבל, העבודה. ערב טוב. ולחבר הכנסת יואל חסון, התנועה. איתן כבל, מי אשם במה שקרה? תראה, אני אומר את זה בצורה מפורשת, לצערי, כי אני מאוד מעריך את ציפי לבני, אבל בעניין הזה היא עשתה טעות חמורה. היא ניסתה להשתמש במפגש הזה כדי לקדם את האינטרסים של התנועה על חשבון מפלגת העבודה ועל חשבון יש עתיד. מפלגת העבודה לא יכולה להישאר מאחור באמירה כזו. דברים הוצאו מתוך הפגישה הזו, דברים נעשו שלא על פי ההסכמות, ואני ראיתי את זה, ואנחנו רואים את זה בחומרה רבה, כמי שציפי לבני ביקשה דבר אחד, לקדם את סדר היום שלה לקראת ה-22 על חשבון שתי המפלגות האחרות. יואל חסון, ציפי לבני אשמה. קודם כל זה מדהים לשמוע את ההתקפה באמת אלימה הזאת שבאה מהצד של לפיד ושלי. הרי אם הדבר הזה היה כל כך תמים, או הם מציגים עצמם כתמימים, איך זה קרה ששני פוליטיקאים יריבים מתאמים הודעה משותפת, עושים כאן פעולה משותפת, ומגיבים לציפי לבני, אגב, בתגובה אלימה שמגדירה את ציפי לבני שקרנית. להגיד על ציפי לבני שקרנית זה כמו להגיד על יאיר לפיד ושלי יחימוביץ' שיש להם ניסיון לנהל מדינה. זאת שטות גמורה, וכמו להגיד את זה על ציפי לבני. עופר שלח, אתם תמימים? ממש לא, תראה, ציפי לבני הזמינה את שלי יחימוביץ' ויאיר לפיד לפגישה. הם באו לפגישה, זה לא עניין של תמימות, זה עניין של תום לב. הפגישה הזו, אחד התנאים הברורים שלה היה שמה שנמצא בחדר נשאר בחדר. אגב, למיטב ידיעתי, וגם שלי יחימוביץ' וגם יאיר לפיד אמרו את זה, והם שניים משלושת האנשים שהיו בחדר. לא זו בלבד שציפי לבני הפרה את הכלל הבסיסי הזה של האתיקה הפוליטית, גם מה שהיא אמרה שהיא הציגה בחדר לא הוצג בחדר, זאת אומרת זה גם מסולף. אז אני לא יודע מה זה להגיד על מישהו משהו. אני יודע שבסופו של דבר, גם לשלי, גם ליאיר, לא הייתה ברירה אלא להגיד בצורה שנעשתה, כשציפי לבני התברר שכל הדבר הזה, אתה יודע מה? הוא לא היה ספין על שלי יחימוביץ' ויאיר לפיד. הוא היה ספין על הרגשות של מצביעים שמרגישים שהאופציה הרעה מאוד של ממשלת נתניהו, מתנחלים וחרדים, מתרגשת עליהם, וציפי לבני ביקשה לקדם את מעמדה, שלפי הסקרים של אתמול הוא לא כל כך טוב, על ידי שימוש בפגישה הזאת כדי להציג את עצמה באיזשהו אור, ואת הצדדים האחרים של המחנה, את יש עתיד ואת מפלגת העבודה, באור אחר. אני רוצה שתדברו איתי. ברשותך, אני רוצה להוסיף ולחדד אפילו יותר. השימוש הציני שעשתה ציפי פגע בכולנו בעצם. ואני אומר את זה בצורה שאיננה משתמעת לשתי פנים, והיא לקחה סיכון, שזה עלול לפגוע בכל המפלגות, והיא הייתה מוכנה אולי גם להיפגע, שמפלגתה, התנועה תיפגע גם היא, ובתנאי שגם המפלגות האחרות ייפגעו. וזה הדבר אולי החמור ביותר שאפשר... איתן, מה ציפי ניסתה באמת לעשות כאן? ציפי מנסה להיות המבוגר האחראי. היא אגב גם בעלת הניסיון מבין השניים האחרים. היא ניסתה להיות המבוגר האחראי, עדיין מתעקשת, כמו שראית אותה עכשיו, להיות המבוגר האחראי, שיאחד את הגוש הזה לא רק לפני הבחירות. רגע, איתן, לא רק לפני הבחירות, אלא גם יום אחרי הבחירות. אני מאוד מעריך אותך. השאלה איך ניקח... רגע, איתן, אתה יש לך ניסיון, כי אתה גם זה שהיית איתי, שנלחמת נגד ממשלת הימין הקיצונית של נתניהו. שלי לא הייתה איתנו במקום הזה. שלי לא הצביע כמונו. שלי לא הצביע כמונו. ואנחנו רוצים חזית מאוחדת מול הימין הקיצוני. יואל, כאן אני רוצה לומר לך באופן שאינו משתמע על שתי פנים. אתה מכיר את זה, ציפי עשתה טעות. היא עשתה שימוש לא הוגן. זה לא קשור עכשיו לשלי. מה זה שימוש? לאחד את הכוחות זה שימוש לא נכון. הדיבור כאן לא היה איחוד. אני רוצה לשתף את... העניין המרכזי כאן היה איך היא שמה את עצמה לקראת ה-22 בנקודת יתרון על... אני רוצה לשתף רגע את עופר. עופר, אני רוצה לשאול אותך, אם זה המצב לפני הבחירות, הרי עומד הימין מולכם, מוחא כפיים ואומר, החבר'ה האלה לא מסוגלים להסכים על כלום. אני לא יודע, אני חושב שזה לא מעיד על שום דבר חוץ מאשר על המצוקה שציפי לבני נמצאת בה, ואפרופו ניסיון, מי שמתיימר לנהל מסעים ומתנים יותר מסובכים מאשר עם שלי יחימוביץ' ויאיר לפיד, צריך להיות מסוגל לשמור על הכללים הכי בסיסיים של אתיקה בניהול במשא ומתן כזה, אבל אנחנו חוזרים על העמדה שלנו באופן מאוד מאוד ברור. אם יוכל לקום גוש חוסם לאחר הבחירות, ואגב גם יש פה שימוש לא נכון במושגים, גם אם שלוש המפלגות האלה הולכות יחד זה לא גוש חוסם, אבל אם יוכל לקום גוש חוסם לאחר הבחירות, ב-23 בינואר, מול האפשרות הזאת של ממשלת נתניהו, הימין הקיצוני והחרדים, הרי הוא יקום.
עופר, בוא נעצור כאן. אנחנו רגע, אומרים, צריכה להיות אלטרנטיבה מול זה, שהיא אלטרנטיבה מרכזית, היא אלטרנטיבה שתציל את ישראל מהאפשרות הזאת, ומה שציפי לבני עשתה, ופה אני מצטרף לחלוטין לאיתן, רק פגע בסיכוי שגוש כזה אכן יקום לפני או אחרי הבחירות. יש כאן מיתוס שצריך לשבור אותו בצורה ברורה. ציפי לבני מתוך הפגישה לא הוציאה פרטים. היא לא אמרה דבר ממה שהשניים לפיד ושלי יחימוביץ' אמרו. להפך, אם היא תגיד, אולי זה יביך אותם. אולי זה יביך אותם. היא אמרה, אצל ציפי לבני יש... איתן, אצל ציפי לבני יש שקיפות. מה שהיא אומרת בחדרים, היא אומרת גם בחוץ, והיא רוצה לגרום למתלבטים, היא רוצה לאחד את כולם כדי לגבש רוב חוסם לנתניהו. הדבר הכי חשוב שהיה... עופר, סליחה. הדבר הכי חשוב שהיה צריך לצאת מהפגישה הזאת, שיש יכולת לשלושת המנהיגים האלה לייצר מצב שהוא גדול מסך. איתן, צריך לעבוד ביחד. צריך לעבוד ביחד להפיל את נתניהו. זאת המשימה. תודה רבה לכם. יואל חסון ואיתן כבל ועופר שלח. תודה לשלושתכם.